99 זה לא 100 הוא פודקאסט על מצוינות, על האנשים שמצליחים לפרוץ קדימה בענפי הספורט, בהייטק, במדע, בניהול ובפיננסים, ועל איך הם עשו את זה. כל פרק אנחנו מציבים במרכז שאלה פשוטה אבל עמוקה, איך מצליחים להיות הטוב ביותר בתחום שלך. והיום אנחנו עם מישהו שלאו דווקא בטוח שהוא הטוב ביותר, עוד מעט נדבר על זה, אבל הוא ממש ממש הטוב ביותר שיש. קוראים לו מוריס דורפמן, ראש חטיבת אסטרטגיה, כספים והחזקות בבנק דיסקונט, לשעבר ראש חטיבת כספים ובתי חולים במכבי שירותי בריאות. כאילו אין יותר בכיר מזה, ברוך הבא. תודה רבה. אבל באמת לקח מלא זמן להסכים לבוא. ולכן אנחנו בחרתי לך את השאלות הכי קשות. אז נתחיל מ-60 שניות. כמו תמיד, אנחנו מצלילים אותך. חשוב לענות מהר. כי יש לי פה תחרות סמויה, מי מצליח להגיע הכי הרבה שאלות. סתם. מוכן? כן. באיזה גיל עלית לישראל? גיל 10. מה התחביב שהכי העסיק אותך בתיכון? כדורגל. די, נו. מה אמא שלך אמרה כשבחרת לעזוב משרה מכניסה בהייטק וללכת לציבורי? שאין מושג מה אני עושה, אבל סומכת עליי. סחטן. מה היית אומר היום למוריס הצעיר ביומו הראשון בבנק ישראל? אל תפסיק את העבודה בבר שעבדת במקביל. מה הזיכרון הכי חזק שלך מניהול משבר הקורונה במשרד הבריאות? שהייתי צריך להחליט כמה אנשים יכנסו לקניון בכל רגע נתון. מה שלושת הפרויקטים הציבוריים שהובלת שאתה הכי גאה בהם? חוק הריכוזיות, מתווה הגז וחוק לשיתוף נתוני אשראי. מעניין, יש לי שאלה. מה הדבר הכי לא יעיל שראית בממשלה? רכש, תהליכי רכש להם. מי המודל לחיקוי שלך? סבא שלי. נדבר עליו עוד. איזה אקסל בקריירה שלך לא תשכח בחיים? בבנק ישראל על ההתפתחות הדמוגרפית של אוכלוסיות מדינת ישראל. מה תרצה להיות שתהיה גדול? מאושר. יפה מאוד. זהו, עמדנו. אני לא יודעת כמה הגענו כי דילגתי, כי רציתי להגיע לדברים המעניינים. אוקיי. אתה יודע, זה מעניין, הרבה דוברי רוסית אומרים כזה, מאושר, שלב, שמח. בכוונה, אומרים... מה זה אומר עלינו? לא מפתיע, כן? אבל בוא נציג אותך כמו שצריך, כי זה עכשיו היה רק בקצרה. מוריס דורפמן הוא דמות מפתח במדיניות הציבורית והכלכלית של ישראל בעשור האחרון, נולד בקישינב, במולדובה, צמח במסלול המקצועי של השירות הציבורי, כיום הוא סמנכ"ל וראש חטיבת אסטרטגיה, כספים והחזקות בבנק דיסקונט, איזה טייטל ארוך יאללה. לפני כן היה ראש חטיבת כספים ובתי חולים במכבי שירותי בריאות, ובעבר, תראה עוד רשימה משוגעת, סגן ראש המועצה הלאומית לכלכלה במשרד ראש הממשלה, סגן בכיר למנהל רשות החברות הממשלתיות, ראש חטיבת רגולציה, מחשוב ובריאות דיגיטלית במשרד הבריאות, שזה היה תפקיד קריטי, כי זה היה בתקופת מגפת הקורונה. נכון. אבל בקטנה, אני לא מיוחד, אני לא זה, נכון? ככה אמרת לי, מה את רוצה? נכון. למה את רודפת אחריי? אני לא מרגיש שאני יוצא דופן. נכון. מה, למה? כי אני באמת לא חושב ככה. שמה? אוקיי, בוא נתחיל מההתחלה, בסדר? ספר לי רגע על הבית שבו גדלת. איזה מין, עלית בגיל 10, זה כיתה ד', ג'? הגעתי בדיוק בקיץ בין ד' לה'. לה' אפילו, לה', כאילו עלית ישר לה', לא... כן. זה ילד שנטוע כבר בשפת אם, במנטליות, בתרבות, והתחלת כאן מחדש. איך נראו השנים הראשונות שלך כאן? אז אני מניח כשגדלתי קצת הבנתי שיש כל מיני מנגנוני הדחקה שיש לנו, שאנחנו זוכרים דברים מאוד ספציפיים. אני לא זוכר את זה כתקופה מאוד מורכבת או קשה. אני אגיד, הגענו לרחובות, שזה לא הייתה עיר קולטת עלייה. הגעתי לכיתה, אף אחד לא מדבר רוסית, אין אולפן, אין שום דבר. כיתה רגילה. וסיפור שאמא שלי הייתה מספרת, מאוד משעשע, שהם באו לראות אותי אחרי חודש בבית ספר, רואים שאני מאוד שקוע. והם שאלו את המורה מה אני עושה, מתברר שהייתי מביא, אני לא זוכר את זה, ספר ברוסית לכיתה, שם על הברכיים ויושב וקורא ספר. נהדר. מה שכן עבד, ועבד טוב, זה שאני הייתי טוב בכדורגל. ובערך אחרי כמה חודשים שיתפו אותי בכדורגל, ומגע שאתה טוב בספורט בגילאים האלה, זהו. וקלטתי מהר עברית. אז בקיצור, אני לא זוכר את זה, כמובן היו אירועים קשים כאלה ואחרים, חברתיים, אבל סך הכל הייתה קליטה יחסית קלה. מי היה המודל לחיקוי כדורגל? כאילו, את מי הרצת באותה תקופה? אז היה, את מכבי חיפה, היה אלון מזרחי, על שלל ביטוייו המוזרים, אבל כן. זה היה זה. ואתה גדל בבית כזה, של מה קורה להורים? כאילו, יש תמיכה, הם מחבקים אותך בתוך המהלך הזה, הם בתוך ההישרדות של עצמם? הורים סובייטים קלאסיים, הם לא מחבקים,
לפחות לא זוכר את זה ככה. לא פיזית, לא מנטלית, אתה אומר. תראי, אני חושב שחינכו אותי טוב, אבל ההורים, כמו כל ההורים עולים, היו מהנדסים שם, היו כל מיני תפקידי פועלים, אמא מנקה סירים, אבא עובד בקטיף תפוזים, עבודות כאלה, עבודות כפיים, מזה כולם התחילו. כן הייתה עבירה משפחתית, אבל אני לא זוכר שהרבה מאוד דיברנו כל אחד על הקשיים אחד של השני, היה מאוד ברור שכל אחד צריך לעשות מה שהוא צריך לעשות וזה. הם גם נשארו בעבודות האלה שהם הצליחו לחזור למקצוע שלהם? לא הצליחו לחזור, אמי, זיכרונה לברכה, הלכה בכלל לכיוון אחר, ולדעתי הייתה הרבה יותר מרוצה מאשר מה שהיא עשתה כשהייתה במולדובה. אבא זה פחות הצליח, זה גם עניין של גיל ואיפה התחלת. ובתוך העולם הזה אתה גדל, ואתה בוחר ללכת ללמוד כלכלה. זו דווקא בחירה מאוד סובייטית. אני דווקא חושב שזו בחירה הכי לא סובייטית. למה? אבל אני אגיד כאנקדוטה מה כן היה סובייטי. אוקיי, מה הם רצו שתעשה? אני למדתי בבית ספר, כמו כל יוצאי חבר המיר, ולמדתי 5 שעות פיזיקה, 5 מתמטיקה, 5 מחשבים, שזה הרבה יותר כן מותאם. ההנחה הייתה שאני הולך ללמוד מחשבים, הנדסה או משהו כזה. אני החלטתי, הייתי כמעט 5 שנים בצבא, השתחררתי מהצבא. החלטתי שאני לומד כלכלה, ואז ההורים אמרו, תלמד גם משהו שאפשר יהיה להתפרנס ממנו. הם פשוט לא מכירים את התחום, נכון? כי זה לא... אבל ממה, בברית המועצות היה מאוד מקצוע שנחשב מאוד יוקרתי, יחסים בינלאומיים. מה אתה אומר? אז נרשמתי לכלכלה יחסים בינלאומיים, היחסים בינלאומיים היה בשביל לרצות את המשפחה. וואו. כן, אחרי שנה עזבתי את היחסים בינלאומיים, כי זה היה לא בשבילי, ונשארתי, עשיתי בעצם 2 תארים בכלכלה. וואו. ואתה בשלב הזה מבין שאתה רוצה להיות כלכלן? אתה הולך כי אתה מבין שכאילו מספרים וניהול המקרו, מיקרו מעניין אותך? לא, לי שמץ של מושג. מה? הסיבה, אני אפילו לא זוכר למה החלטתי דווקא כלכלה, לא לזה עניין בכלכלה, לא יודעת אפילו מה זה אומר כל כך. גם הלימודים לא בהכרח מעידים על שום קשר למציאות. נרשמתי בזה כי זה היה נראה לי מעניין, שזה עסקי פחות או יותר, זה הייתה הלוגיקה שלי. לא היה איזה תפיסה מה אני אעשה עם זה אחר כך. מעניין. אתה יודע, הרבה פעמים אומרים עליך שאתה ידוע בגישה אנליטית חסרת פשרות. אני ככה מצטטת מכל מיני מקומות. אתה נחשב לאדריכל של רפורמות מבניות רבות, דיברת על חלקן, מערכת הבריאות, כלכלה, ואתה מייצג איזה דור של מנהלים שהביאו מצוינות של נתונים, כן? לא איזה חובבנות או גישה מיושנת, אלא, אני אקרא לזה סובייטיות, אבל כאילו משהו מאוד מקצועי, ואתה יודע, הרבה פעמים בברית המועצות, היהודים היו צריכים להיות, סתם, כשאני ככה קראתי את זה עליך, נזכרתי, הם היו צריכים להיות הכי טובים כדי להצליח. אם הם לא היו הכי טובים בכיתה, כאילו, מאיפה נולד ה-99 זה לא 100, זה היה לנו פרק על זה כאן, עם דוקטור אלכס ולדמן. אם לא היו הכי טובים בכיתה, לא היה להם סיכוי, וגם כשהם היו הכי טובים בכיתה, היה סיכוי שהם לא יצליחו באמת להתקדם. ואתה מגיע בגיל 10, ומצליח להיכנס עמוק לתוך מוקדי קבלת ההחלטות הכי מרכזיים במשק. אולי אתה לא שם לב, אבל זה נדיר. אין הרבה כמוך. אתה מרגיש שבאיזשהו מקום זה היה איזה, כאילו הרגשת את זה, אני צריך להיות הכי טוב מכולם? יש איזה משהו שדוחף אותי, יש איזה דרייב שמניע אותי קדימה? אני לא זוכר את זה ככה, אני גם לא, דווקא יש לי תיאוריה שאני מציג את עצמי, כי אני פונקציית מקס מין. מה זה למקסם את המינימום? אז אני לא הצטיינתי לא בבית ספר, לא הצטיינתי באוניברסיטה. הייתי עם ציונים טובים, אבל אף פעם לא הצטיינתי בשום דבר. אני לא חושב שהייתי גם הכי אנליטי, זאת האמת. אוקיי. אני כן חושב שאני רציתי מאוד, כשהחלטתי, כן מתוך ניתוח שלשם אני רוצה להגיע, אז אני מאלה שנסו מהדלת, ואם זה לא הולך מהדלת, אני אנסה מהחלון, ואם זה לא אנסה מהחלון, אני אכנס גם מתחת נמצא איזה מקום אחר להיכנס. אז כן להגיע לאן שאתה רוצה. ספר לי על זה, מה זה אומר? נגיד, אתה אומר, התפקיד הראשון שלך במגזר הציבורי, זה היה, הבנת יוג'ין? משרד ראש הממשלה, נכון. תחתיו, נכון? כן, כי הוא היה הייתי בעצם... הסגן שלו, נכון. גם מתארח אצלנו בפודקאסט. אתה מסמן את זה כיעד, מה אתה עושה כדי להגיע לשם? אז בסוף בממשלה, ופה זה קצת, אני חושב שזה קשור לרקע שלי, בגלל שלא, דווקא באופן שהגעתי לעיר, ואיך שנכנסתי, אני חושב שדווקא לאוכלוסייה הישראלית, והדרך שעברתי דווקא, אני חושב שפיתחו אצלי קישורים חברתיים יחסית חזקים ובין אישיים, על החשבון, לא על החשבון העליתים, אבל אני חושב שהעוצמה שלי יותר בצד הבין אישי, שזה דרך אגב בדרך כלל אנשים שיוצאים מברית המועצות יותר קשה עם זה, לפעמים בפערי מבטא, ולי יש פחות מבטא, פערי שפה וכדומה.
ודווקא זה מה אני חושב שהיתרון היחסי שהבאתי, שזה אני גם לצד הנתונים גם יודע בעצם לגרום לאנשים להתכנס במשהו. האתגר גדול בשירות הציבורי, הוא לא לדעת מה לעשות נכון. בסדר? כאילו, כולם יודעים מה לעשות נכון. היום אפשר לדעת מה זה. כולם יודעים שצריך לגרום לחרדים להיכנס לשוק העבודה. בסדר? איך עושים את זה? איך אתה בונה קואליציה של אנשים, שצריך לדעת מי להכניס לחדר, שכולם איתך באירוע. ודבר שני, הוא לא רק שכולם איתך באירוע, הם כולם צריכים להרגיש שזה שלהם. וזה האתגר. השירות הציבורי הוא לא לדעת מה הכי נכון. זה קל. ואתה מרגיש שזה מה שפתח לך כל הזמן את הדלת הבאה? זאת אומרת, זה שהצלחת להעביר את הרפורמות, זה כי הצלחת כל הזמן לגייס קואליציה של אנשים שונים, שאולי לא מסכימים, ולגייס אותם סביב מטרה, וזה תמיד דחף אותך קדימה? אני חושב שזה חד משמעית היכולת לגייס את האנשים הנכונים, וגם יכולת לזהות הזדמנות. כי פתאום יש הזדמנות פוליטית כזאת או אחרת, שמאפשרת למשהו שקודם אפשר לעשות, לקרות. כשאתה מרגיש שאתה גם מזהה את זה? זאת אומרת, אתה יודע לזהות? אני חושב שהיה לי המזל להיות במקום הנכון בזמן הנכון. היום אתה בדיסקונט, כשעשית במכבי, עסקת בהצלת חיים, ובדיסקונט אתה עוסק בהצלת החיים הכלכליים של אנשים, נקרא לזה ככה, אני לא יודעת. ניסיתי לחבר בין שני התפקידים, כי זה באמת מעבר לא... כאילו, הרגשתי שבקריירה שלך הייתה איזה כן התקדמות יותר ליניארית, כן? זאת אומרת, עברת מתפקיד לתפקיד, אבל פחות או יותר בעולמות בזה, ואז עשית איזשהו מעבר שהוא יותר קיצוני. כאילו, ספר לי על ההחלטה הזאת, קודם כל, לעזוב, אפשר להגיד לעזוב את השירות הציבורי, נכון? כי בכל מקרה, מכבי זה אולי לא משרד הבריאות, אבל זה עדיין שירות ציבורי. זה סמי ציבורי, כן. סמי ציבורי, ובאמת בנק דיסקונט זה כבר צעד אחד ממש הצידה. בוא נשאל שאלה ראשונה, ואז את השאלה השנייה. אחד, למה אתה בוחר בכלל להתחיל בשירות הציבורי? ושתיים, למה אתה בוחר לעזוב אותו? אוקיי, אז קודם כל לא התחלתי בשירות הציבורי, העבודה הראשונה שלי... אחרי טסק. זהו, הייתה בחברת ייעוץ, ואחרי זה אנשים שהיו אז במועצה לאומית לכלכלה, וזה מלווה אותי כמעט לאורך כל הקריירה, שהמעברים שלי הם קשורים לאנשים שאני מכיר, אז גם מי שמונה אז ראש מועצה לאומית לכלכלה יוג'ין, וגם אנשים שעבדו שם, שאחד מהם ספציפית, שמואל אברמזון, שהיום הוא הכלכלן הראשי במשרד האוצר, שגם הוא אגב, אני חושב שהוא נולד בארץ, אבל המשפחה שלו הם יוצאי ברית המועצות במקרה, הם באים ואומרים לי, אתה צריך לבוא. ומשכנעים אותי להגיע למשרד ראש הממשלה, זה לא הגיע מתוך... אידיאולוגיה. אידיאולוגיה, זה הגיע מתוך עניין שהרגשתי שזה יכול להיות מאוד מעניין להיכנס למקום כזה, מתוך אתגר אישי, לא מתוך משהו אידיאולוגי. זה להיכנס לשם, המעברים שלי בתוך הממשלה הם לא בדיוק היו סטנדרטים, אנשים בדרך כלל לא עוברים משרדי ממשלה, עברתי בתפקיד סמנכ"ל 3 משרדים, זה חריג. כי אתה אומר, אחרי תפקיד סמנכ"ל רוצים להתקדם, במובן הזה? לא, אנשים בדרך כלל לא עוזבים תפקידים, כי אתה מאבד את הקביעות. אז בשירות ציבורי, כל זה באותו מקום, אי אפשר לפטר אותך, ברגע שזזת... ואותך לא עניין, אתה באת בשביל האתגר, לא רצית... מעולם לא היה שיקול שלי. אני אוהב להחליף מקומות, כי אני אוהב ללמוד עולמות תוכן חדשים, וכאילו להתחיל כל פעם מאפס. ואני אומר לעצמי, אני לא יודע מתי ייגמר שעון החול הזה, שכל הזמן יש מישהו שמאפשר לי לעשות את המעברים האלה, אבל עד עכשיו זה עובד לי. זאת אומרת, לא תכננתי להגיע ספציפית לבנק, נקראתה הזדמנות, התמודדתי על תפקיד. זה לא היה, לא סימנתי את זה כמטרה. יש מטרה שאתה מסמן, שאתה רוצה להגיע אליה? לא. כלום? באמת? זאת אומרת, אתה אומר, אני... בונה את הדרך כמו שאני צועד, אבל אין איזה משהו שהוא איזה חלום, אני מאוד רוצה להיות ב-X. מנכ"ל משרד ממשלתי, מנכ"ל בנק, אני כן אגיד שיש תפקידים מאוד, מספר מאוד מצומצם של תפקידים בעולם הציבורי, שבמועד הנכון בחיים שלי, תחת ממשלה שאני אמין בה, אני אשמח לעשות. אתה רוצה לעשות. כן. שזה גם, אתה אומר, לא כל משרד. זאת אומרת, זה משרדי... מאוד ספציפי. משרדי בטח כלכלה, רק אוצר. רק משרד האוצר. רק משרד האוצר. מה אתה אומר? כן. והעולם הפוליטי לא מעניין אותך? נגיד יושב ראש ועדת כספים, זה גם תחום משוגע. אני לא רוצה להיות פוליטיקאי. כי מה? כי אני לא חושב שיש לי את הכישורים הנכונים לזה. שמה הם? ראית, זה פוליטיקאי, להגיד דבר כזה, נכון? זה מאוד יפה, אבל דווקא היכולת לאסוף אנשים מקצוות שונות, ולאחד אותם סביב רעיון, זה בעיניי מתנה לפוליטיקאי. אני חושב שלפוליטיקאים יש יכולת מאוד גדולה להזיז את הקווים הדומים שלהם כל הזמן. אני לא חושב שיש לי יכולת להזיז את הקווים הדומים שלי כל הזמן. כי אתה אומר את זה בדבר טוב, או כמציאות פשוט שהם מזיזים את הקווים האדומים? אני מוריד את הכובע בפני אנשים שמוכנים לוותר על דברים שבעיניי אני לא מסוגל לוותר.
יש איזושהי גמישות רבה מאוד, היא גם מאוד דינמית אצל אנשים, ויש לי חברים שנמצאים, שהם פוליטיקאים. אתה מדבר על אמות מוסר, או על, כאילו, על מה? גם מוסר זה עניין שהוא לא קבוע על פני זמן. נגיד, על מה אתה לא מוכן לוותר? אני רואה אנשים שאני גם תופס ומעריך, שיכולים לעמוד ולהגיד דברים שאני יודע שיש להם אפס אמונה במה שיוצא להם מהפה, והם אומרים את זה בביטחון רב. ואתה לא יכול לעשות את זה. לא חושב שאני יכול לעשות את זה. אז רק תשלים לי את הדבר הזה, אז אתה עובר לבנק, כמה עבודה היום היא דומה לנגיד כספים שעשית במכבי? נחלק את זה למקצועי ופוליטיקה ארגונית, אז פוליטיקה ארגונית היא בגדול בכל הארגונים, בסוף זה בני אדם. אני חושב שהדרך שבה תיארתי את זה לעצמי ושאלו אותי כשעברתי, אמרתי זה כמו להגר למדינה אחרת. מדברים שפה אחרת, יש תרבות אחרת, אבל בסוף יש בני אדם. אז מקצועית זה מאוד מאוד שונה. אני חושב שברמת המורכבות המקצועית, זה בנק הרבה יותר מורכב מאשר במכבי. זה תחום אחר לגמרי, תחום הבריאות הוא מורכב, אבל הצד הפיננסי במערכת הבנקאית הוא הרבה יותר מורכב. אז האתגר פה מקצועי הוא יותר גדול, ובסוף זה ארגון גדול עם הרבה עובדים, שזה ניהול, וכן, בהקשר הזה לא שונה. וסחצן לך שאתה ממשיך, כאילו כל קפיצה כזאת היא אתגר מקצועי משוגע, זה להתכנס לתחום חדש, ללמוד אותו, להתמקצע בו, להשקיע, זה פסיכי. זה גם מעניין מאוד. שאלה אחרונה בחלק הזה. אני ואתה הכרנו בעצם סביב סבא שלך. לפני שידעתי על כל... הכרתי את סבא שלך, גיבור מלחמת העולם השנייה, אברהם גרינזייד, זכרו לברכה. הוא היה יושב ראש איגוד הווטרנים, הוא היה דמות משמעותית מאוד מאוד עבור הקהילה של הווטרנים בישראל. הוא הוביל הרבה מאוד חוקים ותקנות לטובתם של הווטרנים, וגם את סיפורם, כן, אני זוכרת שממש, אולי אפילו בשנה שהוא נפטר, הוא עדיין העביר הרצאות, ודיבר בפני המון חיילים וסטודנטים ולוחמים והכל. בהלוויה שלו הקראת בקשה, שיקרא רחוב על שמו. אז גם מעניין אותי לשאול אותך האם זה קרה, וגם מה בעיניך אפשר היום לעשות, צריך לעשות, כדי להנציח את הסיפור של הווטרנים, את הסיפור של יהדות ברית המועצות, מערכת החינוך, צהל. מה אנחנו לא עושים מספיק טוב? אז קודם כל, יהיה רחוב על שמו. אני חייב להגיד שהעיריית רחובות, יש שם חברת מועצת העיר, וגם ראש העיר פעלו, באמת עמדו במילה שלהם, ואכן יש החלטה מלפני 2 או 3 שבועות. וואו, ממש טרי. כן, הם אישרו את זה, אני לא יודע איזה רחוב בדיוק, אבל הוועדה אישרה שיהיה רחוב על שמו, שזו הייתה בקשה שלו. אגב, יש עוד רחובות על שם וטרנים בארץ, אתה יודע? אין לי מושג. מעניין, אני לא חושבת. יכול להיות, אבל לא בזכות היותם וטרנים, אלא אולי בזכות שהם פרופסורים או כל דבר אחר, כלומר, אני... בספק. קשה לי להאמין, אבל כן יהיה... לא עליית שנות ה-90, זאת אומרת, אולי נגיד מישהו שעלה לפה בשנות ה-40-30, יש סיכוי, אבל לא מי שעלה לכאן בשנות ה-90. כן, לסבא שלי יש תרביב, היה תרביב ולעשות דברים, הוא היה גם מדליק מסועה, ובשם הווטרנים, כן. אז מה צריך לעשות? אני חושב שדווקא, הוא ידע טוב מאוד מה צריך לעשות, אני חושב שצריך ללמד את זה. זאת אומרת, אין מודעות בקרב רוב במדינת ישראל, רוב הישראלים לא יודעים על הלוחמים היהודים של מלחמת העולם השנייה. זאת אומרת, בסוף היו שם 500,000 יהודים שלחמו, והרבה מאוד נהרגו, ואני חושב שצריך ללמד את זה. זאת אומרת, זה חלק מסיפור, הנרטיב היהודי הלוחם, הוא לא נולד ב-48, אז היה גם קודם, וזה מה שאני חושב שצריך ללמד את זה. אתה מכיר את המוזיאון החדש, בטח מוזיאון הלוחם היהודי, אני חושבת סבא שלך היה ממש מעורב בהקמה, מה אתה חושב? זאת, נגיד, צורת לימודים, ככה היית רוצה שזה יקרה? כן, א', זה דבר מדהים, המוזיאון הזה, ובאמת, הוא בדיוק נחנך חודשיים אחרי שסבא שנפטר. די. אז אגב, סבא שלי מלא, היה צריך להיות בן 100 לפני כמה שבועות. כן, במרץ. אבל אני חושב שצריך פשוט... לא, צריך להגיד, הוא נפטר לפני 2 נכון? כן, בגיל 98. הוא הגיע לגיל 98, היה מופלג. נכון. ואני חושב שצריך ללמד את זה בבית ספר. מעבר למוזיאון, שאני לא יודע, בסוף, לא כולם בסוף איך שמערכת החינוך עובדת, יש תקציבים לבתי ספר, מי שרוצה יגיע לשם, מי שרוצה לא יגיע לשם, אז חלק לא ייחשפו לזה. אז פעם אחת אני חושב שצריך ללמד את זה כלימודי חובה, ופעם שנייה אני חושב שהצבא צריך לקחת את זה כחלק מהלימודים שהצבא בעצם מעביר, בין אם זה לחיילים או צוערים בקורס קצינים, צריך להיות פרק על זה. אני איתך. טוב, בוא נעשה הפוגה קטנה. יש לנו פינה שנקראת לוח קלישאות, אתה בוחר איזושהי קלישאה סובייטית, שהכי אפיינה את האופן שבו גדלת, ומספר לנו סיפור עליה.
אז בחרת לפני סיפור, משפט וסיפור, וספר לנו. טוב, אז מה שבחרתי זה, תמיד אני אומר שאני זוכר את עצמי, לי אמרו, שדוד לנין אמר, שללמוד, ללמוד ועוד פעם ללמוד. אגב, זה מצחיק, כי יש לנו סרטון. פעם ראשונה שאני שומעת את המשפט הזה ממך, שתדע. אבל ראית ששלחתי לך את זה. שלחת לי את זה, אז פתאום יש ערך כזה. אבל רגע, הם היו קומוניסטים גדולים? אז ככה, סבא שלי היה במפלגה... הוא היה וטרן, כל הווטרנים היו. לא, בדיוק, אז הוא היה במפלגה הקומוניסטית, אני שם מושג ממה. אני יודע שאני שבועיים לפני שעלינו לארץ, הפכתי להיות פיונר, צופה. הלכתי לטקס, לא יודע, התעקשתי ללכת, זה מה שסיפרו לי. אז קיבלתי את הציף האדום הזה, אבל לא היו, לדעתי, פעילים מאוד. הביטוי הזה תמיד היה, ונאמר גם בארץ, ויתרה מזאת, יש לי סרטון וידאו של סבא שלי, בהולדת של הבת שלי, הבכורה, היה לה הולדת כאילו מרץ, שבועיים לפני שנפטר, אז הוא גם אומר לה את זה, כחלק מאיחולי יום הולדת, הוא אומר לה, תזכרי שצריך ללמוד, ללמוד ועוד פעם ללמוד. זה תמיד דחפו אותם, אף פעם לא אמרו לי, תצטיין. אף אחד לא ציפה, וגם לא עמדתי בזה, אבל תמיד תלמד. אז למדתי. גם אני וגם אחותי, המון תארים. כלומר, יש לי תואר שני בכלכלה, יש לי תואר שני במשפטים, עשיתי המון תוכניות חוץ אוניברסיטאיות וכאלה ואחרות, וגם העבודה שלי המעבר תחומים הזה, זה גם חלק מללמוד דברים חדשים כל הזמן. אז זה כן מאפיין אותנו. וואי, זה מעניין. אז עוד מעט נדבר על זה. ללמוד ועוד פעם ללמוד. יאללה, למדתי. מעניין, אבל לנין. טוב, בוא נדבר קצת על החברה הישראלית, כן? שבסוף זה רוב העיסוק שלך ורוב מה שאתה עושה. בוא נתחיל דווקא מהנושא שהכי קרוב לליבי, גם ללבך. כאילו, בטח כילד, נכד לקשישים, דוברי רוסית. בשנים האחרונות יש תופעה נוראית של עוקץ קשישים. אני ממש 2 דקות לפני שהתחלנו את ההקלטה הזאת, ירדתי מזום בכנסת. יש עלייה חריפה תמיד בחודשים האחרונים, אבל בטח במלחמה. מנצלים ממש את מצב המלחמה, אומרים, אסור לכם להחזיק מזומן, וגם באמצעות הבנקים. זאת אומרת, זה לא, לצערי, לא רק מזומן או רק דרך הבנקים. אגב, אתה יודע למה קשישים מחזיקים מזומן בבית? סבא שלי גם היה לו תחביב כזה, הם לא מאמינים במערכת לדעתי. אז יש כאן כמה דברים. אחד, כי באמת הם ילדי מלחמה, זאת אומרת, הם מפחדים שפתאום יום אחד הבנקים יקרסו, מה שקרה לדעתי עכשיו. מי שלח לי? איפה זה קרה? אולי באיראן, שהלאימו עכשיו חשבונות בנק של אנשים. גם זה. וגם יש את הסיפור הזה עם ביטוח לאומי, קצבת הבטחת הכנסה, זאת אומרת, אסור להם להחזיק בתוך חשבונות הבנק עד סכום מסוים, כי אחרת הם לא מקבלים את הקצבאות. אז הם שומרים בצד, אוכלים בקושי, כן, לא קונים תרופות, שומרים לנכדים ולילדים, זה המצב, לצערי. הבנקים מנסים לעשות דברים, אבל אם נאמר את האמת, אני מרגישה שהם עושים את מה שהם חייבים. זאת אומרת, אני שואלת את עצמי, הבנקים הם הגופים הכי עשירים היום, לדעתי, במדינה, בין העשירים שיש, לא יודעת, זאת תפיסתי, עוד מעט תגיד, אולי אני טועה. איך הם לא מתאחדים ביחד, ושאלת אותי קודם, מה זה מתאחדים ביחד? אז תכלס אני אגיד לך, 4-5 בנקים גדולים, מקימים קרן כזאת, שמטרתה להציל את החלשים האלה שנפגעים מעוקצים פיננסיים. שבונים תוכנית, שבונים סרטונים, לא סרטון אחד בערוץ 9 פעם אחת וזהו, קמפיין רציני, מדבקות, שלכל קשיש תהיה מדבקה על הטלפון שלו, תזכור, יכול להיות שעובדים עליך עכשיו. מערכת, יש עכשיו כל מיני סטארט-אפים שמנסים לפתח דברים, כן? שלא יהיו פתוחים לטלפונים חיצוניים. כאילו אפשר, הטכנולוגיה היא משוגעת. אני חושבת שיחסית במעט כסף, עם גופים פיננסיים חזקים ויצירתיים, כמו הבנקים, יחליטו שהם לא צריכים לחכות לחוק. היום כאילו מנסים לקדם חקיקה, ולכולם ברור שאם לא תהיה חקיקה לא יקרה כלום. יחליטו, הנה, אנחנו לוקחים את הדבר הזה, אנחנו מובילים את הדבר הזה, אנחנו נדאג, עכשיו ב-2015 היה 2,500 הונאות קשישים בשנה, דוברי רוסית. אנחנו נדאג ששנה הבאה יהיה 100. אנחנו רוצים אחריות חברתית. למה זה לא קורה? טוב, אז אני רוצה... סליחה על המניפסט, זה בליבי זה לגיטימי לגמרי. אני אגיד, ונכון שיש חלק ניכר מעוקץ קשישים, זה באמת ממוצא... 8 מכל 10 קשישים. כן, מיוצאי ברית המועצות, וכנראה שזה נובע וגם פערי שפה, וכל מיני מאפיינים שלהם. אני כן אגיד, פה נתחיל, בנקים עשירים, לא עשירים, זה לא כסף שלהם, כן? בנקים הם...
אז זה כאילו, הבנק הוא לוקח כסף, ואז נותן אותו, זאת אומרת, הוא by definition יש המון כסף. הוא גם נותן אותו למשכורת של המנכ"ל. בוא, אנחנו יודעים, יש מלא כסף. יש מלא כסף בבנקים. לא אתווכח על זה, מה הוא נותן או לא נותן, כי זה דיון מיותר, אני גם לא רוצה פתאום לקחת פוזיציה פה על מה אני חושב על זה, זה לא משנה. בנק יש לו תפקיד מאוד מוגדר. בנקים לא יכולים לשתף פעולה ביניהם על שום דבר, בלי הנחיה רגולטורית. זאת אומרת, אם מחר יבוא בנק ישראל ויגיד, שמעו, בואו ניקח כל הבנקים ונשים סכום כסף בצד ונקים קרן לטובת עוקץ קשישים. כן, בנק ישראל צריך להגיד את זה? אתם לא יכולים לעשות את זה לבד? אסור לנו לשתף פעולה בינינו לבד. אוקיי. כי אנחנו מתחרים. אז רגולטור יכול להנחות אותנו, הכנסת יכולה להנחות אותנו. אם הכנסת, אם ועדת העלייה והקליטה מנחה אתכם, תקימו קרן כזאת, היא יכולה לא לעשות דבר כזה? להנחות, יכולה... להמליץ. אבל זה מספיק? אני שואלת באמת. לא, זה צריך... או שצריך להיות חוק? או שבעצם צריך להיות... תראי, יש עכשיו היה בשנים האחרונות, ביקשו מהבנקים להקצות חלק מרווחי יתר שלהם בעצם איזשהו סכום, שהגדירו שזה רווחי יתר, לטובת מס כזה או אחר, עכשיו נשים למסות בנקים. אפשר להחליט שבמקום זה לוקחים חלק מהסכום הזה, הרי המדינה עכשיו מחוקקת חוק כדי לקבוע שהבנקים צריכים לתת מס נוסף או משהו כזה. שבח, מס... לא שבח, איזשהו מס יסף, לא משנה, לא משנה, כל פעם ממציאים איזה משהו. לטובת הציבור. כן, אוקיי, אז קודם כל הקשבתי, אני איתך, אבל אז סבבה, אז בוא נדבר על בנק דיסקונט, כי אני לא יודעת עליה את הבנקים. אתם עושים הרי אחריות חברתית, זה משהו שבנק מאמין בו, הוא עושה פרויקטים של תרומה לקהילה. נכון. אני יודעת, אגב, שהרבה מאוד, אני לא יודעת אם הרוב אף פעם לא בדקתי, אבל מהאנשים מדוברי הרוסית בישראל בבנק דיסקונט. אני לא יודעת איך זה קרה, אני חושבת שהציעו להם את בנק דיסקונט כשהם הגיעו לארץ, וזה איכשהו כאילו נהיה בנק של דוברי הרוסית. תרימו פרויקט כזה, תעשו משהו, אני עובדת עצות, המשטרה לא באירוע, כאילו הם פשוט נעקצים, והמצב הנפשי שלהם מאוד מאוד קשה. תעשו משהו. אז קודם כל עושים. בסדר, אני חייב להגיד ששאלתי אותי לגבי זה, אז אני מודה שאני חדש בבנק, אז לא הכרתי הכל. במקרה, בקיץ היה שיתוף פעולה גם עם ערוץ 9, והיה קמפיין, והיו רעיונות סביב הנושא הזה. זה אף פעם לא מספיק, זאת אומרת, לא משנה מה נעשה. היום גם זה גם יותר מורכב, כי זה גם אוכלוסייה שלא מדברת, לא מספרת, לא מדווחת. זה לנו לבד קשה לעשות, זאת האמת, כי גם כשהבנק עושה אחריות חברתית, הוא צריך שיהיה לו גוף שדרכו עושה. זאת אומרת, אנחנו יודעים לתרום לעמותות, לתרום לגופים, קשה מאוד לעשות לבד. הבנתי. ולכן את צודקת שכנראה הפתרון הוא שיתוף פעולה כזה או אחר, עם הרגולטור שבא ומסדיר את זה באיזשהו אופן, ועדיין צריך להיות שאלה, גם אם נשים כסף כולם ביחד, מה עושים? צריך לשבת עכשיו. ומי מנהל את הדבר הזה בפועל? צריך בסוף אנשים שיקחו את הכסף הזה שמוצאים את זה לפועל. כן. תן לי לסיים בתקווה שזה שאתה שם, בתפקיד חדש, אולי יזיז משהו, כי זה לא סתם, אמרת לי, במה אני מיוחד, אבל אין אף דובר רוסית. שוב, תקן אותי, אני לא מכירה. נגיד, דיברנו על זה כשאתה במכבי. לא היה אף דובר רוסית בבחירות שלך במערכת הבריאות, בקופות החולים, ולא בבתי החולים. זאת אומרת, לא היה מנהל בית חולים או סגן מנהל בית חולים דוברי רוסית. ואני מניחה שגם במערכת הבנקאית המצב הוא זהה. בסוף הדברים משתנים כשמגיע בן אדם למקום שזה מספיק חשוב לו. ואז הוא מתחיל להזיז דברים. כולי תקווה שעכשיו אולי הדברים יזוזו, ואני רוצה מכאן ישר ללכת ל-AI, כי זה מתחבר לזה. בנק לאומי עכשיו השיקו, אולי ראית, איזה כאילו הודעה כזאת של בנקאי עד הבית. זה כאילו שירות חדש בגלל המצב הביטחוני, שיגיעו בנקאים, יעזרו לקשישים. תכלס נשמע מדהים, נכון? כאילו שירות... אבל אני ראיתי את זה ישר, וכאילו נחרדתי, איך עכשיו לא משתמשים גם בזה כדי לעקוץ. אז אני רק שואלת אותך שאלה כללית. איך מצליחים לעשות תהליכי התקדמות, תהליכי חדשנות, אבל עדיין לשמור על האוכלוסיות החלשות? אז קודם כל זה אתגר מאוד גדול, כי בסוף, אכן יש, אנחנו גם רואים, יש בסוף, סתם אתן דוגמה, מה אחוז האנשים שמגיעים היום פיזית לסניף מתוך לקוחות הבנק? את רוצה לנחש? מאוד קטן. בערך 4% מהאוכלוס. וואו. זאת אומרת, בסוף, אז צריך להבין ש... לא, קודם כל אני נחרדת כי אני מביאה שההורים שלי הם 4% האלה. אני לא יודעת אם, כאילו, אצלך, נגיד, אבא שלך מגיע. אבא שלי לא מגיע לבנק. אם ההורים שלי לא מוכנים לפתוח אפליקציה שלה. אז אבא שלי מגיע אליי, כדי שאני אפתח את האפליקציה. בסדר, טוב, נכון, אוקיי. אז אני מוכנה לפתוח להם, הם לא מוכנים. הם כל כך מפחדים מהעוקצים האלה, שהם לא רוצים, כאילו, רק שהם יגיעו פיזית לבנק. אתה מבין את רמת חרדה של האוכלוסייה הזאת? אז לכן בסוף מה שקורה בגלל זה עדיין, בסוף, על אף שיש אוכלוסייה מאוד קטנה שעדיין צריכה שירותים פיזיים, הבנקים שומרים על הסניפים. היום כבר זה באמת,
אירוע שנועד בשביל לתת שירות, זה כבר לא אירוע כל כך יעיל, אבל עדיין זה קיים, וגם, אגב, הרגולטור מקפיד על זה מאוד, בנק ישראל, על זה שאין נוכחות פיזית של סניפים בכל מקום, וזה בשביל לתת שירות לאותן אוכלוסיות. כלומר, זה המענה, זאת אומרת, הטכנולוגיה היא שם, אני כן חושב שיש המון אנשים, אני חושב שאני מסתכל על אבא שלי, הוא בגילו כבר ב-75, והוא כבר דיגיטלי לחלוטין, הוא למד להשתמש באפליקציה והכל, וגם סבא שלהם משתמש באייפון. אז, אבל אני בטוח... והסבא שלך, אבל הוא לא דוגמה, הוא אבל אני בטוח שיש הרבה מאוד אנשים, כן, היה רושם פוסטים בפייסבוק. מתקדמים. אבל אני בטוח שיש הרבה אנשים שלא, בגלל זה עדיין משאירים את השירות הפיזי הפרונטלי, וזה ברור שזה... אתה חושב שזה נכון שהם השיקו את השירות הזה, בנק לאומי, של כאילו לעשות את ה... כי על פניו המחשבה נכונה, כן? בואו נעזור להם. אבל אתה חושב שצריך את זה? זה משהו שהוא... אני לא יודע אם זה כמה שימוש או כמה ביקוש יהיה לשירות הזה. אני חושב שאנשים הם להכניס מישהו לבית שלהם, במיוחד לאוכלוסייה מבוגרת, זה אירוע לא טריוויאלי. זה גם כשלעצמו יזמין עוקץ, כי איך אתה יודע שמי שיגיע לך... זה בדיוק הסיפור, איך אתה יודע, יגיעו עכשיו ויגידו, הזמינו אותי מהבנק, כן, יש שירות חדש, הנה, אני מראה לכם את הכתבה, באתי אליך. אני אמנם אמרתי לך שאני לא רוצה פוליטיקאי, אבל אני מעדיף לא להביע דעות על בנקים אחרים. ברור, אבל לבאת, אוקיי, הבנתי. טוב, בוא נדבר על ועדת שישינסקי. שישינסקי, נכון? על הגז. כן. היו 2 ועדות שישינסקי. נכון, היו 2. בוא נדבר על ועדות שישינסקי. קרן העושר. מה שמעניין אותי, שואל אותך, זה עכשיו, אתה היית מהוגה הדבר הזה. באמת, אני מרגישה, תקן אותי, זה היה הבייבי שלך. כאילו, אתה ממש הצמחת ובנית ועבדת והקמתם קרן שהייתה אמורה ללכת לטובת הציבור. שהרווחים שלה, ועכשיו פורסם שכספי קרן העושר חולקו למטרות מגזריות. שוב, יש שיגידו שאולי זה טובת הציבור, כן? אבל חלק מהציבור. במקום ללכת, נקרא לזה לטובתה של מדינת ישראל, אולי, לא יודעת מה, תשתיות, דברים שכולנו יכולים ליהנות מזה, חינוך, רווחה. מה אתה חושב על זה? עכשיו אתה חייב להיות פוליטיקאי, כי זו שאלה פוליטית. לא, דווקא פה אני לא אהיה פוליטיקאי, אני אספר מה היה בפועל, כן? כי זה דווקא נושא, את צודקת, אני אכן עסקתי בגז, ומה קורה עם ההשלכות של הגז. הרעיון היה, בסוף יש מיסים מתקבולי גז. אפשר היה לא לעשות קרן, פשוט לתת לכסף הזה להיכנס כמו שהוא. באנו עם גישה שאומרת שצריך להקים קרן, ולא לתת לכסף הזה פשוט להיכנס למשק, יש שם כל מיני סיבות, לא ייכנס לכל הדיון, יש שם הפקת לקחים ממדינות אחרות, זה נקרא מחלה הולנדית, שער חליפין, לא משנה. בסוף הרעיון הוא שהכסף הזה שמים אותו בצד, כדי שיהיה גם לדורות הבאים, ורק פירות שלו שאחוז קטן, ישמש ברמה השנתית. למה נותנים משהו ברמה השנתית? כי הייתה הנחת עבודה שהפוליטיקאים יראו את הקרן הזאת. וירצו לעשות את המשהו. ובשביל שלא יפרקו אותה, יש לו אתנן. ואנחנו ישבנו אצל ראש הממשלה, שהוא גם ראש הממשלה הנוכחי, והוא אמר, תבנו את זה ככה, כדי שהפוליטיקאים לא ייגעו בזה. אז הוא היה ראש ממשלה, הוועדה שזה עבר בזה, הייתה ועדת המדע, שמרבה אז בתקופה היא, מי שיושב ראש הוועדה, חבר הכנסת גפני, שם יושב ראש ועדת כספים. וגם ראש ממשלה וגם גפני, שניהם ביקשו מאיתנו לעשות ניסוחים ככה, כדי שאי אפשר יהיה לגעת לכסף הזה למטרות שנוגעים בו השנה. ואז עברו אלו שנים. אבל הייתה לנו הנחת עבודה נוספת. בסוף מי שנותן פרשנות למה שכתוב בחוק, זה יועץ משפטי לממשלה. בינתיים. ובימים אלה, יש הרבה יצירתיות סביב נושא הפרשנות המשפטית לדברים, ואני כן חושב שראיתי שהייעוץ המשפטי של הכנסת אמרה, שזה לא... שזה לא בסדר. זה עדיין לא אומר שזה לא יקרה. אגב, היא גם הייתה אז היועץ המשפטית שליוותה את חקיקת החוק לפני 10 שנים, ולכן היא גם יודעת שאף אחד לא התכוון שזה ילך למטרות שזה ילך היום. כולל לא ראש ממשלה... שהיה אז וגם היום. נכון. רק עם שותפים קואליציוניים אחרים. יפה, יצאת מזה יפה. יאללה, 2 שאלות אחרונות. אנחנו מתקדמים לסוף, אולי 3, בוא נראה מה נספיק. דיברנו על השירות הציבורי. בשנים האחרונות אנחנו רואים היחלשות מאוד משמעותית של השירות הציבורי. הרבה אנשים עזבים, גם אתה עזבת. וגם תוכניות שכאילו מנסות להחזיק את זה, ופעם הצליחו, אני מרגישה, גם אני בוגרת הצוערים, אתה בוגר מעוז, הצליחו קצת להזיז את המחט וליצור איזו מסה קריטית של מצוינות בתוך שירות המדינה. היום זה הולך ועוזל. מה היום מדינת ישראל צריכה לעשות כדי לחזור להיות גורם מושך של אנשים מצוינים במגזר הציבורי? תראה, מה אני דרך אגב לא עזבתי בגלל... זה לא הביקורת, גם אני עזבתי. אבל אני כן חושב לא הייתי בא היום.
והסיבה שלא הייתי בא, אני חושב שיש פגיעה מאוד גדולה באתוס המשרת. בסוף אומרים באנגלית, civil servant, אתה כאילו משרת ציבור, אבל היום השיח שהפוליטיקאים מדברים עליהם, זה אתם פקידים, אתם לא תחליטו, אתם לא זה ואתם לא זה. כלומר, יש נרטיב מאוד מאוד שלילי בעצם על האתוס הזה של הפקיד, על השומר סף. ובשביל בן אדם צעיר שעכשיו מתלבט מה לעשות עם עצמו, ולבוא להגיד, אני אלך למקום שבו בעצם יבואו הסבירו לי שאני כלום ושום דבר. ולא יקבל כסף. אני אפילו חושב עוד לפני הכסף, כי מי שהוא מגיע לשם הוא לא חושב בשיקולים של כסף, זה לא האישיו. פשוט אולי יש הרבה עולים נגיד שזה אישו, לא בגלל שזה, זאת אומרת, אין להם גב והם צריכים להתפרנס. אז יכול להיות שאז הם לא יבחרו מראש את השירות הציבורי, כי המשכורות שם יותר נמוכות, אבל אם כמו שאתה אומר, הם גם לא, כאילו מרגישים שהעבודה שלהם היא לא מספיק והם לא קיימים, אז הם בכלל לא יבחרו. אז מה, אתה אומר, זה עניין של אתוס? אני כן חושב שבשביל זה, כאילו של קמפיין? כי קמפיין... לא פתאום קמפיין. אז מה עושים? איך משנים אתוס? כשהפוליטיקאים יפסיקו להתייחס לדרג הפקידותי בצורה שלילית, כפי שזה נעשה היום, אז אני חושב שזה יקרה. יהיה לנו סיכוי. כן, צריך לזכור, הפקידות היא משרתת את הציבור, היא לא משרתת את הפוליטיקאים. שאלה אחרונה? אני רוצה שתיתן לנו השראה לדור הצעיר. מה המסר שלך לכלכלן, אולי לעולה חדש, שרוצה לשנות את פני המדינה? איך מצליחים לבנות קריירה של מצוינות במגזר הציבורי או העסקי, אבל בדיוק דיברת על זה קצת, זרקת את זה. מדברים על להיות מומחה בתחום אחד, זה משהו שהוא יותר מולטי-דיסציפלינרי, כן, ג'נרליסט, מה שנקרא. מה אתה ממליץ לו עכשיו? בן אדם בתחילת דרכו, איך הוא מצליח לבנות את המצוינות שלו קדימה? אז תראה, יש הרבה אנשים שבאים אליי להתייעץ איתי לגבי קריירה, וזה תמיד קצת מביך אותי, כי אני אומר להם, תראו, מה יש לי? אני יכול להגיד מה אני עשיתי, אין לי שם של מושג מה יעבוד לכם, ומה נכון לכם. אז הייתה איזו מגמה בעבר של התמקצעות. להיות ממש ממש טוב במשהו ספציפי, אני חושב שאני מהווה את הקיצון השני, שבעצם ללכת ולגעת בעולמות תוכן אחרים, ואני כן אגיד שאני רואה בזה המון ערך. זאת אומרת, כשאני מגיע גם לעולם הפיננסי, וחוויתי משהו דווקא בעולם הבריאותי, שאני עושה לזה השלכה והתאמה, זה נותן איזשהו ערך, שאחרת אתה לא יכול לחוות אותו כשאתה נמצא כל הזמן בתוך הבועה של העולם הספציפי שאתה נמצא, והעולם היום כל כך משתנה מהר, שיש ערך בזה שאתה לא מתמקצע במשהו מאוד ספציפי, כי משהו ספציפי זה יכול להיעלם גם, או להשתנות מאוד. ואני מאוד מאמין שצריך אחד לעשות מה שאתה אוהב. זאת אומרת, אם אתה לא טוב לך, אז אני לא מאמין שאתה יכול להיות מצוין אם לא טוב לך. אתה עושה את מה שאתה אוהב? אני מאוד נהנה. ב-100%? שוב, זה תמיד 80-20, זאת אומרת, אין אף אחד שיש לו 100% מהזמן שלו, הוא נהנה. אבל אני הולך בכיף לעבודה, אני נהנה, זה מאתגר אותי מאוד כל יום מחדש, אני כל יום בערב חוזר ושובר את הראש, איך אני יכול לעשות את זה ככה ואת זה ככה, זאת אומרת, יש לי מלא עניין. אני חושב שקודם כל זה צריך להיות, אם אין לך עניין, תחשוב טוב וחפש איפה שיש לך עניין. זה בעיניי אחד. 2, אתה צריך כל הזמן להתפתח. זאת אומרת, אתה לא יכול לשבת במקום ולהגיד, טוב לי, ולכן אני לא אלך וארכוש עוד השכלה, עוד דברים. אגב, זה לא חייב להיות השכלה פורמלית, וגם לא השכלה שבכך קשורה לתחום. קשורה למה שאתה עושה. תמשיך ללמוד. תיחשף לעוד דברים. א', אין לזה דאונסייד, בסדר? זה מה שהיה בעבר. בעבר אנשים ישבו, 100 שנה אחורה לא היה טלוויזיה בשביל להעסיק אותך, ולא היה תוכניות כל מיני שש היום, לא היה אח גדול וכל הדברים האלה. אז מה אנשים עשו בזמן החופשי שלהם? קראו ספרים, השאירו את עצמם. זה מה שאתה גם מעביר לילדות שלך? דיברנו ככה לפני, ואמרת לי, הבת שלי בכיתה מדעית. היא לא כל כך אוהבת את זה, אבל היא אומרת שאני מכריח אותה. אני מעודד אותה מאוד בצורה אסרטיבית, כן. אני מעודד אותה בצורה אסרטיבית מאוד. איך אתה מעביר להם את זה? אז קודם כל, יש הבדל מאוד גדול בין לתת למישהו ייעוץ קריירה לבין להיות הורה. חנך את הבנות שלך, כן, מאוד. זה אתגר מסדר גודל אחר. אני חושב שצריך, בתפיסה שלי, צריך להנגיש להם את כל הדברים. בסוף אני לא יכול להכריח, במיוחד לא את הבנות שלי, להיות שום דבר, הם יהיו מה שהן, כל אחד יש לה את האופי שלה, את המאפיינים שלה, את היכולות שלה, את מה שמעניין אותה, את זה אני לא יודע לשנות, גם לא מתכוון לשנות. מה שאני שואף לעשות כהורה זה לחשוף אותם לדברים, בסוף או שהם ירימו את זה, או שהם לא ירימו את זה, יתחברו לזה, לא יתחברו לזה, אבל אני רוצה כאילו
לגרום להם להיחשף לזה. זה קצת המקום שאני טיפה דוחף קדימה, ואני מקווה שאני עושה נכון. אבל למשהו ספציפי, למדעים. זאת אומרת, כאילו... לא, או להכל. במקרה הספציפי שלה, היא טובה בזה. זאת אומרת, בגילאים האלה, מה שמאוד מעניין זה היבטים החברתיים, אתה לא תמיד מודע גם הילד במה הוא טוב. אני חושב שכהורה לפעמים אתה רואה במה הילד טוב. כלומר, במקרה שלה, לא משנה, זה, אחרי זה תהרוג אותי שדיברתי עליה, אבל היא מאוד טובה במתמטיקה. אז ברגע שאתה רואה את זה כהורה, אז כאילו להגיד לה, אוקיי. אל תזניח. גם לי יש אחד כזה, אגב, שמאוד מאוד טוב בזה. אז לכן הכיוון הוא זה, בגלל שאני חושב שהיא טובה בזה, לא בגלל שאני מאמין שמי שלומד מדעים הוא בהכרח יתפרנס יותר טוב בעוד 20 שנה, אין לי שם של מושג. ההתלבטות היא תמיד איך ללחוץ ועד כמה, כן? נגיד, גם לי יש אחד שמאוד מאוד טוב בזה, ויש לו עוד מעט, אמור היה להיות לו כבר, בגלל המלחמה הזה נדחה, היה אמור להיות לו את המבחן של המחוננים. וקניתי לו ספר, ובהתחלה כאילו זה היה נראה שזה הולך טוב, ובשלב מסוים זה היה נראה שזה הולך טוב מדי, הוא סיים מבחן אחרי מבחן בלי טעויות. ואז גיליתי שהוא הסתכל בתשובות. כי כאילו, למה? כי אני כאילו דחקתי אותו לעשות. אז כאילו באמת, איפה האיזון הזה? של בין, הכרחת אותי, אבל אני רוצה. אני חושבת שזה משהו שאנחנו כל הזמן, כהורים סובייטים, רגע מנסים להבין בינינו, איפה אין לי תשובה טובה. אני חושב שגם הבנות שלי עשו את המבחנים, והיו בה, יש את המכונים מצטנים, היו במצטנים. בעיקר המטרה הייתה, אני חושב להראות להם שהן מסוגלות ויכולות. אחר כך, זה כבר שלהם מה הם יעשו עם זה הלאה. מוריס, יקר, תודה רבה. אתה חושב שלא היה לך מה היה מעניין, בעיניי הייתה שיחה מרתקת, שאני למדתי בהרבה, ואני מקווה גם שכל מי שיאזין לנו, ומינימום יצליח להיות סמנכ"ל בכיר, כדי שיהיה לנו כמה שיותר סמנכ"לים. זה חשוב, זה דמויות לחיקוי, זה אנשים חכמים. תודה רבה לך, תמשיך לעשות חיל, תמשיך לעשות טוב בעולם, ורק בשמחות. תודה לך, וכמו שסבא שלי אמר, ללמוד ועוד פעם ללמוד.